נעמי לוי, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. אני מבין שאת האדריכלית של חברת איילה, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, נכון? נכון. מה בעצם עשו אצלכם במשרדים פה? אוקיי, בחדר הישיבות הזאת הם בעצם כל הרהוט שיש כאן, החל משולחן ישיבות עד לארונות בילט-אין, פרטים של זכוכית משולב עם עץ, עבודה של ציפויים מיוחדים ליחידות של מזגנים, הכל מדובר על פורנירים למיניהם. הרבה מאוד מהדברים עשינו אותם במיוחד. ממש כל פרט שהצבתי, הם ביצעו אותו באופן מושלם. קשה לעבוד עם אדריכלית ושתהיה מרוצה, נכון? אני מאוד מאוד מרוצה. אני חייבת לומר שלא ציפיתי לכזו רמת של הקפדה בפרטים ואכפתיות. אנשים בנגריית גור היה להם אוזן קשבת לכל הבקשות שלי, לכל ההתלבטויות שלי. יצאו מגדרם כדי לרצות אותנו ואותי, שהיו לי סטנדרטים גבוהים. היה מאוד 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 נעים לעבוד איתם. אנשים מאוד מאוד נעימים. בסופו של דבר ברטרוספקטיבה היית בוחרת בהם שוב? לגמרי. אנחנו כרגע בדיוק בהרחבה של המשרדים כאן, אז בוודאי שהם יהיו מעורבים בזה.